ערב טוב, אנחנו נמצאים בפרשת ראה. הסוג הראשון בפרשה, אני רוצה שניקח ממנו לפחות שתי תובנות לחיים בכלל וזוגיות בפרט. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הבן איש חי, יוסף חיים, הוא מעיר הערה מעניינת. מה זה היום? ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה. למה התורה מוסיפה את המילה היום? ראה אנוכי נותן לפניכם היום. במשך אומר שיש פה רמז מעניין, שבעצם התורה אומרת שהברכה זה היום. מה זאת אומרת שהברכה זה היום? ראה אנוכי נותן לפניכם היום את התחושה שאתה יש לך את היום הזה וזהו. אין לך יותר. קח את היום הזה ותעשה בו את הטוב ביותר שאתה יכול לעשות. אל תנסה לבנות על ימים אחרים או על זמנים אחרים. תתייחס ליום הזה כאילו זה היום היחיד שיש לך. מה היית עושה ביום היחיד שיש לך? איזה דבר היית עושה? מה היית דוחה? מה לא היית דוחה? ברגע שאתה מתייחס לזה כהיום, יש לי רק את היום, זו הברכה הכי גדולה שאדם יכול לקבל. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. יש. זה כבר כל כך נדוש, זה כבר לא נעים לפעמים לדבר על זה, אבל יש כמה וכמה ספרים כבר שנכתבו סביב הרעיון הזה בעולם בכלל, לאו דווקא אצלנו, אני חושב שלא לא עקבתם, אחד הראשונים ודאי, זה החיים על פי מורי, וגם לא מורי, אלא מורי זה שם, במקרה גם היה המורה שלו, וזה חולה סופני, שיודע שהוא עומד להיפטר מן העולם, והוא פוגש תלמיד שלו, שלמד אצלו ביסודי, והם הוא כבר אדם מבוגר, והם יושבים יחד לרצף של שיחות, ומאז נעשו כבר גם כמה מחקרים מאוד מעניינים על לא עלינו ולא עליכם חולים סופניים, שיודעים שזהו, זו התחנה האחרונה שלהם. ושאלו אותם, מה הם הדברים, עשרת הדברים שהם הכי מצטערים עליהם? באופן מאוד מאוד מעניין, רוב מוחלט של האנשים כשהיו צריכים למנות מהם הדברים שהם מצטערים עליהם, הם לא ציינו דברים שהם עשו והם מתחרטים עליהם, אלא הם ציינו דברים שהם לא עשו. לא עשיתי, לא יצאתי לסקי, לא יצאתי לזה, לא עשיתי כל מיני דברים כאלה, אבל 70% מהנשאלים, שוב זה נשאלים לא יהודים, 70% מהנשאלים, התשובה הראשונה שלהם הייתה, הצער הכי גדול שלהם זה, שהם לא השקיעו מספיק במשפחה. מאוד מעניין. כלומר, דווקא הדברים שהם הכי זמינים לנו, זה יכול להיות ילדים, זה יכול להיות הורים, זה יכול להיות אותה סבתא שתמיד הבטחנו לעצמנו שנבקר, דווקא אותם מעגלים משפחתיים קרובים, דווקא בגלל שהם קרובים וזמינים ומובנים מעליהם, בסופו של דבר בהם אנחנו משקיעים הכי פחות. אתם בטח מכירים שזה ריבוע כזה של ארבעה, קוביות, שאומר יש חשוב לא חשוב, דחוף לא דחוף, ומה תמיד ייפול בפח? זה החשוב והלא דחוף, הוא תמיד ילך לאיבוד. מה שדחוף עושים דחוף, לא משנה אם הוא חשוב או לא. ומה שלא חשוב, אז הוא לא חשוב. אבל מה שחשוב ולא דחוף, אז נדחה אותו ונדחה אותו ונדחה אותו, בסוף הוא ילך לאיבוד. וזה בעצם מה שקורה לקשרים משפחתיים. ברור לכולנו שזה הכי חשוב. מה יותר חשוב מהקשר שלי עם ההורים שלי, עם הילדים שלי? זה ברור, זה הכי חשוב. אבל זה לא כזה דחוף, נכון? כאילו, אם לא היום, זה אפשר מחר. אם לא מחר, אז מחרתיים. נסתדר, נמצא את הזמן. לא יקרה שום דבר אם נחכה עוד קצת. ואז, בדרך כלל מה שקורה זה ששואלים אדם בסוף חייו, על מה אתה מצטער? אז הוא אומר, אופס, לא הספקתי להשקיע בקשרים החברתיים שלי. זה חבל. אז זה אולי המתנה הראשונה שהתורה נותנת לנו בפרשה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. תתייחס לזה שיש לך רק את היום. מה היית עושה? אז מן הסתם, קודם כל היית יושב עם ילדים, היית יושב עם ההורים, היית משקיע בהקשרים החברתיים, ואחרי זה היית פה משאיר אולי זמן לתוכנית או לסדרה או לעיתון או למשהו אחר. אולי. אבל קודם כל, הדברים הללו. והתחושה הזאת של היום היא מאוד חשובה. היא באמת עוזרת לנו להחליט על מה אני הולך, מה חשוב לי. הקשרים זוגיים זוקקים זמן, וילדים זוקקים זמן, והורים זוקקים זמן. צריך להיזהר מאוד מהנטייה הטבעית של להגיד, כן, כן, בהזדמנות, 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 ובסוף
אני מוצא את עצמי שהשקעתי הרבה יותר זמן בדברים הרבה פחות חשובים לי ובאנשים שהם פחות חשובים לי מאשר בבת הזוג שלי או בילדים שלי או בהורים שלי. אז זו תובנה ראשונה. זה הבן איש חי. הרבי מקוצק הוא מעיר הערה אחרת בפסוק הזה. הוא אומר שהפסוק אומר ראה, ראה זה בלשון יחיד. אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, לפניכם בלשון רבים. את הברכה אשר תשמעו זה לשון רבים. למה הפסוק פותח ביחיד? למה לא לומר ראו אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? יש לזה כמה וכמה פירושים, אבל הרבי מקוצק הוא פירוש מאוד מאוד חשוב ועקרוני. והוא אומר שזה מפתח להבנה שאי אפשר לצוות ראו, כי כל אחד רואה משהו אחר. אפילו כששנינו בוחרים להתבונן ולהתבונן באותו דבר, אנחנו רואים דברים אחרים. פעם עשינו אחד השיעורים, אני כבר לא זוכר ממי למדתי את זה, זה מאוד מאוד מעניין, לקחנו פסוקים אקראיים בפרשה, תחמנו 5-6 פסוקים, וביקשתי מכל משתתף להעלות קושיות שהוא מגלה בפסוקים הללו. בהתחלה רק לרשום לעצמו, מתוך קו, להדגיש איזה קשיים עולים לו מההתבוננות בפסוקים. ואחרי 15-20 דקות ביקשנו שאנשים ינסו עוד 5 דקות לנסות לפתור את הקשיים הללו או להגיע לתובנות. ואחרי זה ישבנו ביחד וניסינו ללמוד את הקטע הזה ביחד, זה מדהים לראות כמה תובנות שונות וכמה רעיונות מקסימים וכמה הערות חשובות צפו מהאנשים. והדבר הכי מעניין היה שאתה נתת לדובר הראשון לדבר, אחרי זה לשני ולשלישי ולרביעי, ואנשים כמעט לא חזרו על עצמם. הרבה פעמים אפילו אותם אנשים שהתייחסו לאותו קושי, אבל כל אחד לקח את זה למקום אחר, לא דווקא לפתרון, אפילו הקושי. כלומר, המילה הזאת הפריעה לו בגלל הדבר הזה, ולא הפריעה בכלל בגלל דבר אחר. זה שיעור מאוד גדול בשבילי, לראות איך אנשים רואים דברים בצורה שונה, והשונות הזאת היא מאוד מאוד מעשירה. כך כותב הרב קוק בעינייה, שאנחנו מסיימים, יש כמה וכמה מסכתות שזה הסיום שלהם, וגם סיום הש"ס, מסכת נידה. תלמידי חכמים, מרבים שלום בעולם. כן, אז כולם אומרים בטח. כן, תיכנס לבית מדרש ותראה בדיוק איזה מין שלום זה קורה, ותנסה להושיב שני רבנים ראשיים ביחד, ותראה מה יצא. כן, אם הם לא רבים, אז כנראה שאחד מהם הוא מזויף, זה לא אמיתי. אז איך אתה יכול לדבר על זה שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם? אז רב קוק אומר ששלום, שכוונה היא לשלמות. ודווקא ריבוי הדעות והגוונים והמחשבות, מביא לראות תמונה שלמה יותר ורעיון שלם יותר. וההבנה שזה שמישהו חושב הפוך ממני או שונה ממני, היא תורמת לי, היא נותנת לי עוד צד של הסתכלות, היא לא חייבת לשכנע אותי, היא לא חייבת להיות העמדה היחידה שבה אני אנקוט, אבל להבין שיש עוד צדדים ועוד כיוונים ועוד מחשבות, וזה מפרה, וזה מרבה דעות, וריבוי הדעות הזה הוא יפהפה, זה דבר חשוב מאוד. מי שלא בא בגישה הזאת לחיים נישואים, אז הוא מזמין לעצמו קטסטרופה. דרך אגב, מי שקולט את זה הכי מהר והכי יפה, זה יועצי נישואים. כן? אתה שומע את הבעל, ואתה אומר לעצמך, עם איזה מפלצת הוא חי. ואז אתה שומע את האישה, ואתה אומר, איך היא בכלל שורדת עם האישה הנורא הזה. אתה משיב את שניהם ביחד, ואתה שומע לפעמים סיפור שלישי בכלל. פתאום כשכל אחד צריך לדבר ליד, אז פתאום דברים קצת מקבלים צורה אחרת, ואתה קולט שהם מתארים את אותה סיטואציה, אותה סיטואציה, אבל כל אחד רואה אותה אחרת לגמרי, לוקח אותה למקום אחר לגמרי. ואם הם היו רק מוכנים לקבל את זה, שיכול להיות שהדברים שאני רואה, הם לא נראים לשני באותה עוצמה, באותה חשיבות, באותה צורה. יכול להיות שיש פה מישהו אחר שרואה את הדברים אחרת, וזה לא רק שזה לא נורא, זה גם יכול להיות כיף. כלומר, בואו נחשוב שאני הייתי מבלה את חיי כמו שאני אוהב. אז כל החופשות שלי היו מתרכזות סביב נס קפה וספר. כן? מדי פעם ילדים שלי גוררים אותי בכוח לכל מיני דברים. אז אני נורא סובל כשגוררים אותי, אבל בסוף וואלה, זה השאיר אותי באיזה משהו, נהניתי או שלמדתי או שקרה משהו. וזה נכון לכל דבר, אתה רוצה ללכת לחופשה מהסוג הזה, והוא רוצה ללכת לחופשה מהסוג אחר. ופעם הקשבת לו, ופעם הקשיבו לך, אז
ברור שאם היינו מקשיבים רק לך היה הכי כיף, אבל בסופו של יום גם אתה פתאום קיבלת דברים שלא חשבת ונהנית מכיוונים אחרים והרווחת דברים אחרים. זה נכון בכל תחום ובכל דבר. ובזוגיות, אדם שבא לתוך הזוגיות ואומר, אני מראש, כשאני מתחתן, ברור שאני מתחתן עם מישהו שחושב אחרת, מישהו שמתנהל אחרת, ואני לא עומד לשנות אותו, אני עומד להרוויח מזה. ביום ששנינו נשדר על אותו גל כל הזמן, אנחנו בבעיה, אנחנו נהיה נורא נורא משעממים, ואני יכול להסתדר גם לבד, אני לא צריך בשביל זה להתחתן. אבל ברגע שאני מבין ששווה לי לקבל דעה אחרת, בהסתכלות אחרת, וזה משתלם לי בסופו של דבר, אדם שמבין את הדבר הזה, אז יש לו מפתח מאוד גדול להצלחה ולהנאה וחיים טובים. אומר מקורץ, זה מה שתורה אומרת פה, ראה, ראה זה הסתכלות פרטית, אי אפשר לומר ראו. אני נותן לפניכם, אבל אני ברור לי שהמבט יהיה מבט שונה, שכל אחד יסתכל אחרת, יתרשם אחרת, יסיק מסקנות אחרות, וזה אופי הדבר, וזה היופי של הדבר. ושוב, כשלוקחים את זה, אז זה דבר שהוא מעשיר מאוד ומפתח מאוד, ולפעמים גם מונע המון המון מריבות. כי אפילו עם ילדים, לפעמים אתה שואל אותו, אבל איך עשית דבר כזה לחזור ב-11 בלילה? איך חזרת ב-11 בלילה הביתה? אומר לך, אבא, אני השקעתי המון מאמץ. אני נפרדתי מכל החברים ובאתי מוקדם. ידעתי שתאריך את זה. אתה פתאום מבין שאתם מסתכלים על 11 בלילה מכיוונים שונים לגמרי, כן? וכל אחד חושב אחרת לחלוטין. אז כל הדברים הללו הם חלק מהראה, מההסתכלות הפרטית של כל אחד, ואצל ילדים, גם אצל, אני חושב אולי אצל בני זוג זה אפילו יותר קשה מילדים, אצל ילדים זה ברור לי, בני זוג זה לא ברור לי, צריך להיות פתוח לזה שהמבט הוא שונה, שבעצם לא כמו שאני רואה את המציאות, אחרים רואים אותה, ואני צריך לחשוב על זה, לקחת את זה בחשבון, גם אם לא להסכים עם זה, אבל להבין, טוב, יש פה דעות שונות, יש פה רעיונות שונות, אני צריך להיכנס גם לזה. אני רוצה להגיד דבר, חלק אחר של הפרשה, שאולי משלים לרעיון הזה. יש פה פסוק שעוסק בענייני צדקה. יש הרבה הרבה פסוקים אצלנו על עניים בפרשה, בכלל כל הפרשה, אולי זה אחד המקומות המרכזיים של הצדקה ומה נותנים ואיך עושים. ואחד הפסוקים הוא, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. קורה כרגע בפרשת ראה, פרק ט"ו, פסוק י"א, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. וכן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך, לענייך ולאביונך בארצך. אם היינו קוראים את הפסוקים הללו בלי דעות קדומות, אז כתוב פה בעצם, שכשבא אני, אתה צריך להקריא לו מילים. אני אומר לכם, תשמעו עוד את הפסוק. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידיך, ידך לאחיך, לעניך, לבניך ארצך. יבוא אני ותגיד לו, פתוח תפתח, כן, נכון, צריך להגיד לו. מה זה הלמור הזה פה? זו מילה נורא נורא מיותרת. הפסוק היה צריך להיות, על כן אנוכי מצווך, פתוח תפתח את ידך. מה זה על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך? זה ממש לא ברור מה המילה הזאת עושה פה. חזקאל אברמסקי, היה תמיד חכם מיוחד מאוד בלונדון, ואחרי זה בארץ ישראל, וראש מועצת גדולי התורה, וכתב חיבור חשוב מאוד על התוספת החזון מחזקאל. הוא מביא פה גמרא, שגמרא מדברת לגבי הלכות צדקה. כמו אומרת שכל הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו מתברך ב-11 ברכות. אבל כשאתה נותן לעני תרומה, אז הכסף הוא חשוב, אז יש לך ברכה. אבל אם אתה משכיל מעבר לתרומה גם לפייס אותו, לעודד אותו, לחזק אותו, אז תודה. אז הברכה היא הרבה יותר גדולה. אני אומר מאמר מוסגר עכשיו בסוגריים על מה שקרה פה עכשיו. אני לא זוכר מי זה היה, אבל הוא היה מישיבת מיר, אחד מבעלי המוסר בישיבת מיר, וכשהוא היה עובר ליד הבית של המשגיח, אז הוא מסובב את הראש ואומר, שלום, שלום. כלומר, הוא יודע שאף אחד לא שומע אותו, אבל היה לו צורך להגיד את התחושות שהוא מרגיש. אז תודה על השפתיים של הבריאות.
טוב, אני חוזר אבל לפייסו בדברים, אז האני, עצם העובדה שמפייסים אותו בדברים, עצם העובדה שאומרים לו, זה כבר נותן יותר ברכות אפילו מנתינת הצדקה עצמה. אומר רב חזקאל אברהמסקי, זה מה שאתה אומר פה. תדע לך, נתון תיתן לו, סליחה, כאילו יחדל אביון מקרה וארץ, על כן לוחם צווחה לאמור, קודם כל דבר איתו, תפייס אותו, תעודד אותו, אחר כך פתוח תפתח את ידך. בהקשר הזה יש דבר מעניין שראיתי, יש בכמה משניות, בכמה גמרות, סליחה, שרבא אומר, למשל, במסכת קידושין כתוב, רבא אומר את הדבר הזה, תרגם, הסביר, הארי שבחבורה ואני, מה זה? הוא וחברותה. איך הוא קורא לחברותה? הארי שבחבורה. יש מקום אחר שהוא מכנה תלמידי חכמים גדולי הדיינים, ויש, הרב ראובן מרגליות מביא עשרות מקומות שרבא מצמיד כינויים לאנשים. כל הכינויים כמובן כינויים חיוביים. מה רבא עושה בעצם? זה לא צדקה, אבל גם אדם שהוא לא עני לממון, הוא עני ליחס, הוא עני למחמאות, הוא עני למילה טובה. ורבא אומר, אני כבר מצטט דבר תורה בשמך, אני גם מרים לך, אני גם מצביע לך כינוי, הארי שבחבורה, גדולי הדיינים, בכירי הרבנים. אני כבר נותן לך איזשהו כינוי שהוא, אני אומר, הוא לא מופקע, כן, הוא, יש בו איזשהו קישור, יש בו איזשהו שייכות, אבל הדבר החשוב הוא שאני בא ואני לא מסתפק רק באמירה, אלא אני גם מנסה להרים לך, להחמיא לך, לתת לך משהו מעבר. והמתנה הזאת, המתנה הזאת של רבא לחברים, זה מאוד מתחבר למה שהרב אברהמסקי אומר פה, מה שהגמרא אומרת על צדקה. צדקה זה בממון, אבל מילים יש להם כוח יותר מממון. וכשמקיימים בית וכשמגדלים ילדים, צריך לזכור את זה. אני שבוע דיברתי עם יהודי, והוא אומר, תקשיב, אני לא, אין לי כוח להגיד לאשתי שאני מעוניין בקשר שלנו והכל, כי אשתו לא בטוחה שהוא מעוניין בקשר. יש לי סיבות טובות לזה בטוחה. אני איש למעשים, אני בא הביתה, אני עושה קניות, אני תרגיש לבד. וזה שטות גמורה. אנשים, יכול להיות שאצלו זה ככה, אצלו ברמה האישית שלו, אבל אצל אשתו זה לא ככה. ורוב האנשים זה לא ככה. אנשים נורמטיביים, הם זקוקים לשמוע. וגם אם אני יודע שהזוגיות שלנו נהדרת והכל טוב, אבל כשמישהו בא ואומר לי, וואו, כל הכבוד, או איזה יופי, וכמה נפלא, זה מחמיא לי, זה מדבר אליי, זה משפיע עליי, זה מקרין עליי. אני לא מתעלם מזה. וממש כמו שאני, לתת לו את הכסף זה דבר חשוב מאוד. אבל ללוות את זה במילים, זה עוד יותר חשוב. יש יותר ברכות, יש שש ברכות על הדיבור וחמש ברכות על הנתינה. אז גם ביומיום שלנו, אין ספק שזה שכל אחד עושה את החלק שלו, זה דבר חשוב מאוד. אבל זה שהוא מלווה את זה, הנה ארוחת הצהריים לילד הכי מקסים בעולם, או לבעלי האהוב, או תודה רבה לאשתי היקרה על ארוחת הצהריים. המילים הללו יש להם המון המון כוח. ובדיוק כמו בנושא שהתחלנו בו, שדברים שהם מובנים מאליהם, אנחנו נוטים לזלזל בהם ולשכוח אותם, אז גם הדברים האלה דרנו, מחמאות, שמחמאות, בהזדמנות, ביום נישואים ניתן כמה מחמאות. אבל זה לא נכון, זה בדיוק כמו שאתה לא מאכיל אדם רק פעם, אלא זה נזקק כל הזמן, נצרך כל הזמן. והצדקה הזאת, מהסוג הזה, היא דבר נצרך, היא דבר שצריך לעשות אותו בהתמדה וברצינות. אז אני מסכם שלוש נקודות קצרות שראינו בפרשה. הראשונה היא היום. להתייחס להיום ומילא להתייחס לדברים החשובים, שהם באמת חשובים לנו ולא לשכוח מהם. הדבר השני זה ראה, לדעת שכל אחד רואה את הדברים בצורה אחרת. כל אחד מתייחס לדברים בצורה אחרת, ולדעת, לפעמים נקבל את זה, לפעמים אפילו לשמוח בזה. והדבר השלישי זה לאמור, ולפעמים צריך גם את הדיבור. צריך לשמוע את הדיבור ולהביא אותו לידי ביטוי, שנזכה לעשות את הכל בצורה טובה בעזרת השם.